אז מה קורה חברים? היום נשחק במיינקראפט, אבל כל לוט הוא רנדומלי, כל בלוק הוא מביא לי לוט אחר, אני לא יודע אם זה גם לגבי קראפטים, נראה לי רק לגבי בלוקים. כמובן שלפני זה אני בדקתי אם המוד עובד, אז הוא עובד. כן. אומייגאד, זה וילי טריידינג, אומייגאד, מצאתי את התחביב שלי בחיים. כן, תודה. אומייגאד. מה זה? קופרסון. אז כן חברים, היום אנחנו אמורים לנצח את הדרקון, אבל הלוט רנדומלי, נראה כאילו הולך לנו ממש טוב. זה נדרית? כן, זה נדרית בוז. עכשיו בוא נראה אם גם מובים מפילים לוט רנדומלי. וואי, אחי, חיבת אליי. לא, מובים לא מפילים לוט רנדומלי לצערי. אני לא יודע אם זה לצערי, כן. זה לא כאילו שאכפת לי. יופי. אוקיי, אז זה מביא לוט בעצם. זה לא מביא לוט טורקי. אני סתם גזרתי את הכל ויצא לי לוט טורקי. רק שנייה, אני רואה כאן זומבי באופק. אני אחכה לו. אוקיי. טוב, כן, בסדר. גולדן אפל! לא. אתה לא. גם אתה לא. אני לא יודע אם זה נחשב לטורפי. אבל בואו נראה מה האינצנטים על הנדרלייט פוץ. אני לא יודע מה יותר טוב. אני אקח את זה, לא יודע למה. חשבתי זה נדרלייט שעות. סלחו לי. טוב, אני יודע שזה מה שעשיתי כל הזמן הזה. אבל... אני לא יודע למה אני כזה ככה. לפי סשי אני מעדיף לפי... לא יתרא. אני עשיתי את שלי. לא יתרא. אני עשיתי את שלי בחיים, תודה. לא יתרא. אני אחכה עכשיו ואני צריך רק זיקוקים ואני מסודר. תספית נדרייט. אני אסמור את זה. למה לא? סגר זה. לא בא לי את זה, בא לי צ'ספליט נדרייט. תביא לי צ'ספליט נדרייט. תודה. טוב, עוד שנייה והזכירים נדרייט. על ההתחלה, איזה התחלה טובה הייתי קורא לזה. בוא נראה מה הכישופים על הטריידנט. בוא נראה. לא. זה מה שאני רוצה. את הכישוף הזה. לזה אין את זה, נכון? יש איזה כישוף שאני לא יכול לזרוק את זה? איך? אני לא יודע איך להשתמש בזה. אני מודה. טוב, בואו נתחיל קצת לעשות כאן דברים. את זה לא בדקתי.
טוב, תענו לכם, אני רוצה את האצ'ים האלה. בוא נראה מה במבוק מבין. הוא גם חול, יש הרבה דברים לנסות. לא ניסיתי כלום. עוד לא שיחקתי במוד הזה אף פעם. למה שקושנה בא עליי? יואו. אני גם לא בדקתי מה זה מביא. גלס. אי אפשר לשבור את זה. נכון. זה גם פה, כל פעם מביא משהו אחר. גידים יצא לי אנדרייז. יכול להיות שפעם הבאה לא יצא לי אנדרייז. יכול להיות שפעם הבאה יצא לי יהיה לו יותר פוטר. עוד פעם. טוב, שם חוזר טוב ממש. אני סברתי? כן, סברתי. אנדוויל. לא אנדוויל. סורי. התכוונתי... מה? שכחתי איך קוראים לזה. טוב, בוא ננסה ללכת לגיהנום. אני קצת מסודר כאן. אוקיי. גולדסורד. זה הביא לי משהו טוב. יותר טוב לפחות מזה. כן, זה. כן, זה. וואי, איזה מטורף זה. זה מנדרייט ככה. לא רק שזה מטורף. וזה לא צריך טורץ'. בוא נעשה. אני עכשיו עושה את החציבה האוטומטית. כלום, אני חייב לחשוב את זה כנראה. טוב, בואו נלך לשם. יש לי בלוקים לבנייה הרבה בלוקים הייתי אומר, לא קצת, הרבה. למה אני לא יכול לשים טורץ' על זה? ומתי זה ככה? אוקיי. מה? טוב, כן, נניח. עם זה או עם זה? או עם זה? לא חכות שאין על זה. נראה לי פשוט אמורים לחשוב על זה עם כל כלי אפשרי. לא אכפת לי. לא אכפת לי לשחק באמת עם איזה כלי תחשוב. העיקר שתחשוב את זה. טוב. לא בא לי זה. לצאת למנהרה? אני חושב שיש לי מספיק דברים לצאת למנהרה, לא חושבים כמוני? יאללה, בוא נלך למנהרה. לרדת למנהרה, לקלצ'י. תמיד נסיר גיבוי. עכשיו אני אצטרך להשיג לי קסדה טובה יותר. אבל נראה לי אני יכול לשרוד מערה. מה כבר יקרה לי? שלא כאילו ימות העולם אם אני אלך למערה. מודה. זה מה שיוצא. לא. מה? מה יצא לי? זה? לא יודע. טוב, בוא נלך טוב למטה. דיוט. מה זה? יש לי את הדבר דיוק מה זה צריך בשביל זה. סוד. בוא. ניסיון הראשון. פשוט זרקתי ויצא סוד. בוא, פיקט את האופי שלי. בטוח שזה מערה. בוא נראה. לא, זה לא מערה. נמשיך לחשוב.
פתאום אנחנו מגיעים לזה. הפורטל של האנדרייס? לא, זה ספאונר של זומבי. כבר אי אפשר לראות כלום. אין תאורה. אין תאורה. אני חייב אור. אור. לא צריך את זה. אדם. אני עכשיו אני רק צריך נדרייט. אני לא יודעת איזה פיקק איבדתי כאן, אבל יש לי פיקק שווה יותר עם כל הכבוד. כן. כוסיים. יש לי כוספים. לא! כרגע זרקתי את זה. ספן. מה? אין לי כוח. אני לא קם בזה. תראית? שנייה. אינטרס! שרקתי את זה סוף כל סוף. נדרית פוץ! יש לי מנצנת כבר. זה לא נדרית. bad. Opa, como estoy? Ese bad. Opa, como estoy? No sé. Yo. זה לא נדרית. וואי, איזה משעמם כאן. למטה אבל. מתי שהוא נמצא היום מהרה? לא יודע. יאללה. בדרוק. מה? לא רוצה בדרוק. סליחה. יש איזה ברם אוף. סליחה, אבל זה סבור אחר הצילו, נראה לי שהרעיון זה שבורה, אני לא בטוח. אני שווה אין דרוש! זהו. אין פטיש מכוסף, אני מבינה. אני מתבייס בעצמי. בוא נראה מה הכיסוף האחר עושה. רספקט. בוא נראה אם זה יש גם רספקט. וואו, יש לי גנדביר. אפשר. טוב, בוא נעלה למעלה. סליחה שאני לא כזה טוב בלערוך. אז בוא נעלה יאללה ונדבר ביחד. אני חוזרת, אני שמה זו אורפים, אני לא בטוח בזה. כלום. הספר הזה, מה זה הספר הזה?
מה? סרפנס, נכון? כן, סרפנס 2. אוקיי, זה בדיוק יותר טוב מסרפנס 2. יש איזה סרפנס 3. אתה לעומתו זה קינדר בואנו, לא יודע. חרבשתי משהו. איירון, לא צריך. טוב, תענו גושים שלי, דברים שלי, כל מיני דברים רנדומליים שאני מקבל מכל מיני דברים. תאמינו לי, ההתחלה הייתה טובה, עכשיו לא אכפת לי כבר. העיקר אני מקבל אובסידיאן. פתאום ואני עושה על איזה מערה. או וילג'. פייר וילג'. יש שם את האיירון גולם. אני לא בטוח שאני בכלל צריך איירון גולם. כלומר, אני בכלל צריך לעשות את השיטור נגד איירון גולם. עוד מלאכותו, איירון גולם. אוכל! מספיק טוב האוכל הזה. כשאין לך אוכל תאכל בשר עקוב. כבר אין לי שמה מה אני אגיד. גרבל! לא, גרבל! עוד גרבל! לא מצאתי. כמה גרבל. ישמור. מלא. זה למה אנחנו חושבים כלפי מעלה. בגלל תיאוריית הגרבל האיומה. עכשיו אין לי אוכל. מה עשיתי בחיים שאין לי אוכל? אני מצלם את הסרטון ל17 דקות. היי, אז אפשר להפוך את זה ללייב. יש, יפי, היי. זה תלוי, אף פעם לא באמת ניצחתי את מיינקראפט. טוב, הדבר הזה נמשך הרבה זמן אני רואה, אני חייב לוט אופי. הבאת לי לוט ככה אופי. בוא נראה מה עוז יביאו לי. מים. עוז הביא לי מים. לא צריך מים. כיס! מים רעים. מה זה יפה? נדרייט. אני חייב נדרייט. כן, באמת אני לא חייב לשים כאן ספונג'. איפה הנדרייט? הנדרייט הזה מעצבן, למה זרקתי את הנדרייט. נדרייט. זרקתי את הספיק לבוא, חושפת שוב. טוב, עכשיו נדרייט. למה זה תמיד קורה לי? איזה מעצבן. איזה מעצבן זה. תמיד אני זורק, לא! למה? די, תודה הבא. תתפקז! אני לא זורק את זה!
להיכנס מעצבן. אני מקווה שאתם נהנים, אני מביך את עצמי יותר מדי. בסוף הזדמן להיכנס. עוד פעם זרקתי את הנדרד. עצבני. לא צריך. יאו! נדרייט. סוף קוש. נדרייט. עכשיו 4, 3. מה? התגעגעתי התחושה המעצבנת של לחשוב שאתה מוצא מערה, אבל אתה לא באמת מוצא מערה. יאללה, לא תימנו. לא, אני כזה קרוב מלעלות למעלה. אופנה? לא מספיק, לי יספיקו 100%. טוב, עכשיו שיש לי נדרייט, אבל אין לי איירון, אני לא חשוב. מה זה שם? דגים. אוכל! למה זה לא מביא אוכל? ביזיון ממש. אין אוכל בחיים האלה. מה זה? אני גאה בעבודה הזאת. אני גאה ביצירת האומנות שיצרתי. אני גאה. טוב, אז כנראה שהסרטון לא, אני אנצח את זה. לא? טוב, יש כבר, אולי במקום האנדר דרגון כל פעם אני אנצח בוס אחר, כאילו אני אף פעם לא באמת ניצחתי את האנדר דרגון, אז הפעם אני אנצח את האנדר גרדיאן. רק תיזהרו, אני ממליץ, היא מומלצת באוזניות, מתי שמגיע החלק הזה, כי כל פעם שאני מקבל מיינינג פאטינג, עם מלא חניבל. אז ספייה מומלצת באוזניות. אין לי צ'ים. אין לי גם דלתות. לא מיינינג פאטינג. אני חייב דורס. לפחות יש לי ספייה מהירה ומיינינג פאטינג. לנצח נצחים. עבדה האמונה. התקווה היחידה שלי. לא. אני מת, כפיה.
והצילו, אני אברח מכאן. אז אני אעשה סיכום. סליחה שהיום לא הרגתי שום בוס. אולי... רגע, מה יש שם? אז אני אנצח אותם. אז שנייה, לפני שאנחנו נסיים, ננצח את החמודים צ'יקים האלה. דגים, אוכל! אני לא מאמין שיש אוכל בסביבה סוף כל סוף. אותו! בוא, איזה פספסן. לא. טוב, מקווה שנהנתם. תודה שצפיתם. לא יאללה ביי. אני גם לי יש. חוצפן, גם לי יש. מה יש לך? משוגע בשכל. אח שלי משוגע בשכל, מה יש לזה? עמוד! קשקשן בספסן. תן לי את הקרשון שלי. משוגע בשכל, שתמתך. איפה הטריידנט שלי? אין כמו הטריידנט הנאמן, וסליחה על מה שיש כאן בצד. אני אהרוג אותו. אוי, חוצפן! לא, נכנסתי איתו לקרב, ביי. ביי, אני על שתי HP. וואו, מולי. כל כמה שנהנתם, תודה שצפיתם, יאללה ביי. ביי.